אנחנו במשחק חדש האמת, ויש איתנו מישהו, אומנם זה לא אוויר, קרס לי. אבל זה ניתאי, הוא אמר לנו שקרס לו. בוא נסובב את הגלגל, שמעתי את זה. מה יקרה? תראו את שרה רובלוק, אם אתם רוצים שנמשיך את הסדרה האחרת של רובלוק, אז תגידו לנו. חברים, לא יודע מה זה ניתאי, אנחנו נחכה לך או שאני כבר יכול להתחיל? מה? נחכה לך או שאני יכול להתחיל? תחכה לי כי קרס לי לשנייה. אוקיי, טוב חברים, אני אחתוך את זה בעריכה עד שהוא ייכנס, ביי. טוב חברים, אז ניתאי סיים סוף סוף. יש פה בוסט, אני... אומייגאד. אנחנו בעזיבים זמן. אני חושב שאני יכול לעשות את זה די. באיזה שלב אתה? מה? הייתי מגניב לי. אוי לא, שמתי בוסט בפרי. מה? איזה שלב? מה איזה שלב? אתה. לא, מה זאתי? חשבתי שאנחנו באיזה שלב. איזה שלב אתה? אני בשתיים. מה שתיים? מה? שיט, מה זה? זה העיף אותי. אנחנו יצאנו ביחד, לא? לא רוצה, זה העיף אותי לתזונה בי עכשיו. לא! מה תגידו שאני גרוע? לא! יואו! לא! סוף סוף עברתי. תודה לאל, שמעת לא טוב. לקרוא בזה ניתאי. בוסט! אאוץ'! זה כאב. מה? לא ראיתי את הכדור הזה בא. כן? תודה, יש בוסט. איפה? יש לך כפתור של בוסט. אני רוצה להביא איזה צלם ואז הוא יצלם אותי משחק בסוני, שאני לא מצליח לעלות סרטונים מהסוני ליוטיוב. מי הצלם שלי? לא צלם, איזה פרק. לא, מה רגע, אז תצטרך להביא לצלם אבל מצלמה משלך, כן? וואה, לא! לא! יואו, זה קשה. יש פה שלב מה זה קשה. איפה אתה? בשלב כזה שצריך ללכת בצדדים בשביל לעבור אותו. מה? שיש איזה משהו אדום שצריך לעבור מהצד. מה? שלב אתה, איזה אחוז אתה? אני עכשיו ב-15, אתה? זה אני שמכיר אותו בשלב שלי. וואי, יאללה! איזה כתבת. אני הולך על הרצפה והרצפה נראית הבלבול. מה? אני אומר בוא נעבור את זה בסטייל. אוקיי, לא עבד, נעבור את זה בדרך קטנה. לא מאמין! הייתי מה זה ברצף. לא, מה אני אתם תראי? רואים שאני מנסה, אני עובר הכל. שלום רבה. זרקתי אותה?
כמה פעמים? 3 פעמים. לא מה? מה? שנייה, אמא. הרעש וואו. שיש, מה זה השלב? מה זה בבוקר? ברי, באיזה שלב אתה? 47 וזה סלב צ'רצה. 47 וזה סלב ספורי. אני חייב לעבור אותו. לא, מה? מה זה בצפת אבא? ברי. וואי, 80 רעש מהבית. לא יכול רגע. טוב, לך להפעיל את התאים לך. לא מאמן. אמא, למה הוא מפרק את המיטה? ואלוהים כאילו, אני מודדת נדר. הדבר היחיד שהיא אמרה, לא יודעת. אתם שהיא אמרה לי דקה, אבל לא כולם לא יודע, אני לא יכולה להגיד דקה אני עכשיו. אתם שהיא אמרה דבר כזה, לא. בסדר, אמרה, הכל טוב, חמודה. הכל טוב, חמודה. אני מותק, אל תעשי כלום, אל תעשי את עצמך, את רואה כמו מרצים, אני בן אדם. אתם עושים את זה במו עיניכם. נזבחת יושבת רעות עם סרפרת, יפור לה הציעה, אמא, עשתה משהו? תגיד שאתה הצעת לי משהו. תגיד, תגיד את זה אם הצעת משהו, למה את לא אומרת זה? אין לה מה לענות. די. אני יושבת, גם לא אומרת לך כלום. שניתן את הסרטון, אמא. ברי, אני צריך ללכת לאכול. לאכול? כן. ביי. טוב, חברים, לפחות נפטרנו מהרעש. אולי עם בוסט אפשר לעבור את זה כמו שאני. בוא נעשה שוב. לא, אי אפשר כנראה. אולי פעם אחרונה, אבל הבוסט לא עובד. לא, זה היה כל כך קרוב. וואי, הייתי מספיק לעבור כבר 5 פעמים. אומר לכם, חייב להיות דרך לעבור מאיפה שאני ניסיתי לעבור. וואו, זה קשה לעבור את זה ככה. לא פה! איזה קשה זה לעשות לזה ספידרן. מה? היה שם 3 כדורים.
אני מתנצל אם שומעים את הרעש של הרובה. כן, למרות שאין לי מי לדבר בקושי, יש לי צופים בסרטונים ארוכים, יותר לשורטים צופים. לא! לא! בבקשה. יש. מה, עברתי כבר את הכדור הזה? יואו, תגיבו בצ'אט איזה טרייארד. לא! די, למה זה כזה קשה? לא, מה נהיה? די. לא, המשחק הזה באמת לא פייר. מה זה בניין הזה? אולי בעולם האחרון אפשר להגיע אליו. מה? למה נפלתי? די. אם אני לא מצליח עוד פעם אחת, אני כותב לכם בעריכה עד שאני עובר. אם אני לא מצליח הפעם הזאת. לא! טוב, חברים, אין מה לעשות. אין. זה ייקח לי כל הסרטון. שנייה.